אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אני רוצה דווקא לנצל את הדקה הזאת כדי לדבר על אפליה ושוויון ומה שקורה באוניברסיטת בן-גוריון בנגב. לצערי, שמענו לאחרונה שנשיאת אוניברסיטת בן-גוריון בנגב החליטה לתת פטור מפסיכומטרי בקבלה באוניברסיטה רק לציבור אחד. רק ערבים שיבואו ללמוד באוניברסיטת בן-גוריון ייהנו מפטור מפסיכומטרי. ואני רוצה לשאול את נשיאת האוניברסיטה, מה, עולים חדשים לא זקוקים לאותו פטור מפסיכומטרי? חיילים משוחררים או חיילים בודדים לא זקוקים לאותו פטור מפסיכומטרי? האם אנשים עם מסב סוציו-אקונומי נמוך מאותם האזורים לא זכאים לאותו פטור מפסיכומטרי? ולכן, אדוני, אני חושב שמכאן צריכה לצאת קריאה, ואם לא נענה לה גם בוועדת החינוך של הכנסת, ליצור שוויון אמיתי. אם רוצה נשיאת האוניברסיטה לתת פטור מפסיכומטרי לאוכלוסייה הערבית, היא צריכה לתת פטור מפסיכומטרי גם לאוכלוסייה היהודית, ובוודאי לאלה שזקוקים לכך, כמו עולים חדשים וחיילים משוחררים. תודה, אדוני.